נגיעה של תורה, דבר תורה יומי מפי הרב אברהם דהן. אם נתבונן בתורה, כשגבר מניח תפילין, התורה מצווה אותו והיו לטוטפות בין עיניך. צריך להניח את התפילין של ראש בין העיניים. ואמרו לנו רבותינו בתורה שבעל פה, איפה צריך להניח את התפילין של ראש? מעל הנקודה שבין שני העיניים. מי שיתבונן לא יבין את הלשון שבתורה. מצד אחד התורה אומרת והיו לטוטפות בין עיניך, אז תניח את התפילין בין העיניים, פתאום התורה שבעל פה כתוב שצריך להניח את זה על הראש בין העיניים. אבל לפי מה שהסברנו, זה מובן. עיקר תהליך הראייה מתרחש במוח, ולכן זה מובן שהתורה אומרת לשים את התפילין בראש בין העיניים. גם הקשר של התפילין, אנחנו מניחים אותו מאחורי הראש, מעל העורף, סמוך לעונת המוח העורפית. וגם שם יש קשר לראייה. משם שם מתחברות ומשתלבות הרצועות יחדיו, והוא סמוך למקום שמתחברים ומשתלבים עצבי הראייה שבמוח. איך הרב פינקוס זצ"ל אמר, אחי, הראייה זה דבר פשוט, כמה זמן מחזיקה מצלמה? לפעמים התמונות מטושטשות, לפעמים אין בטריה, לפעמים אין פלש. לנו יש שתי מצלמות משוכללות, 120 שנה, בלי בטריות, בלי פלש, הפעפיים לסגור אותם בשעה שרואה דבר לא צנוע וכדי לישון. הרשתית שבעין יש בה 130 מיליון נקודות שמזהים צבעים. לחות יש לנו בעיניים בלתי פוסקת כדי שהאדם יוכל לראות. הגבות של האדם מונעות כניסת זיעה לעיניים. דמעות הן מלוחות, מחטות את העין כשהיא נפגעת מקוף זר. אין לנו דמעות מתוקות, למה? העין שלנו הייתה נדבקת. יש רופא שיודע את מצב כל הגוף של האדם דרך העין. הזוהר הקדוש אומר שהעין מצלם את כל מה שרואה. מיום שפותח את העיניים בחדר הלידה ועד היום שעוצם את עיניו לנצח, ובשעה שנפטר רואה האדם את הכל. בא מלאך ומראה לו את כל המראות שרואה בחייו. זה כבר פלא עצום. מישהו שילם פעם על העין הזאת? רק תתבונן, קיבלת אותה בחינם. כמה אהבה צריכה להיכנס לך לשם יתברך. בורא עולם אומר לך, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אל תסתכל בעיניים שנתתי לך על דברים לא צנועים. איך אדם יכול לקחת מתנה שבורא עולם הביא לו, מתנה כל כך יקרה שאין לה ערך ואין לה שיעור, ולפגום בעיניים שלו ולהסתכל בדברים שמי שנתן לו את העין לא מרשה להסתכל? כמה אדם צריך התבוננות בזה. ברגע שאדם מתבונן, הוא מיד הוא מוצא את עיניו מראות ברע. אדם שבא ונותן לך כוס נס, מגיש לך איזה דבר שאתה אוהב, תחשוב שאתה תבוא ותזרוק לו אותו על הפנים. איזה אדם שפל אתה, מי ירצה לתת לך משהו יותר? לא, אף בן אדם לא יעשה את זה. כולם אומרים תודה, אפילו שאתה ניגש למסעדה ואתה קונה משהו ואתה משלם, אתה אומר תודה. אז כל שכן לקדוש ברוך הוא שנתן לנו את האיברים האלה, איך אנחנו באים ומשתמשים איתם נגד הקדוש ברוך הוא? אדם צריך התבוננות. ברגע שלא מתבוננים ולא מבינים שמישהו נתן לנו את זה, הכל ברור לנו מאליו, אז זה התוצאה.